حلوة. بدك ناقص رتبتي خامي يا رب. ما خليت صار يطلع. Aber sie gab es auch. Ihr ist dies Gajen. Khad khad. Wakasha. Khad khad. Karma hi. Und du hast bakta lichok karma pagabo. Ani al khashkes. Gabi bi lakhtof lo. Mi shomer akhsha mashu kede zdan otkha akhi ishit. שלעתים אז יפגע בך אין שום דבר, ביי, איפה אתה? איפה אתה ואיפה אני? נפלתי למים, איך? אני מקום אחרון פה. זנת אחי. טוב, נתחיל. נתחיל לזיין אנשים אחרים, יאללה. שמרתי צו בשבילך שאם תגיע, אבל אתה לא קרוב. איזה צו? אני מקום 11, לא ידעתי שיש 11 שחקנים בכלל. וואי, ירדתי למקום רביעי. איזה באסה. לא, מישהו חשמל. ירדתי למקום רביעי. קונה את זה. יאללה, איזה מקום אני? שמונה. איזה מקום אני בסוף? איפה התוצאות? איפה הקורסים? שלישי בסוף. רגע. שלישי, זיינתי את כולכם, אחי. מקום שלישי יצאת, אחי, אתה רואה את זה? אתה נמצא, אחי. מה אתה עושה? אה, קיבלתי ברונז, קיבלתי גביע. מה זה ברונז? לא יודע, קיבלתי גביע כזה, הוא מראה לי. ברונזה. אז אולי עשית אנלוק לאיזה דמות. וואלה. יאללה, מספיק, מחר עבור.